כשאנחנו חושבים על דולפינים, אנחנו מדמיינים בדרך כלל בעל חיים ידידותי מאוד, שמבסוט להיות איתנו, אנחנו שוחים הדולפינים. אולי לא עוד, כי עכשיו בניו זילנד הצעת חוק חדשה אמורה להפריד בינינו. בינינו, בין בני האדם לבין הדולפינים. למה זה קורה דווקא עכשיו? ואיך ניתן יהיה לשוב ולשחות בחברתם? על כך אנחנו רוצים לדבר איתך, דוקטור אביעד שיינין. אתה חוקר טורפי על ימיים בתחנת מוריס כאן לחקר הים באוניברסיטת חיפה. שלום. שלום. בוא נראה את המפה לשנייה רק שנבין איפה אנחנו בעולם. מפרץ האיים בניו זילנד, אוכלוסייה גדולה מאוד של דולפינים. ולאחרונה הצעת חוק של הממשלה שאומרת אנחנו בעצם מפרידים ונותנים לדולפינים את המקום שלהם, מקום שמאוד מתויר, מאוד קר למגע, למפגש בין דולפינים לאנשים. למה? מה קרה? מה שרואים שם ב-20 שנות מחקר ארוך טווח שמבצעים, שיש ירידה מאוד דרמטית משנת 2000, ראו סדר גודל של 270 דולפינים, ובשנים האחרונות יורד ממש לסביבות ה-20, פחות או יותר, וזה מעיד על איזושהי הכחדה מסוימת ברמה המקומית מהמפרץ הזה, וצריך להבין שטורפי על הם מאוד חשובים למערכת אקולוגית, בטח הדולפינים שנמצאים שם, הירידה בהם תפגע באיזון. מה הסיבות שהם הבינו שגרמו לירידה בתפוצה? רק שבחנו את ההפרעות, זיהו שבמהלך כל היום, במהלך שעות האור, נמצאים עם הדולפינים האלה אנשים. בהתחלה זה היה בשחייה, ואת זה אסרו ב-2019, וגם אחרי זה כלי שייט ותיירו דולפינים, נמצאים כל הזמן עם הדולפינים, ובעצם פוגעים בפעילות הטבעית שלהם, שזה התרבות ואכילה. ועוד דבר שהוא מאוד יפה, שהשרידות של הגורים היא מאוד קטנה באזור הזה, יחסית למקומות אחרים בעולם. מה שמעיד על שזה לא רק פגיעה ברמת השעשוע, זה ממש פגיעה אמיתית ביכולת של האימהות לטפל בגורים, והגורים פחות שורדים את האירועים, את כל הפעילות הזאת. טוב, תכף נמשיך קצת לחפור בזה. בוא נשמע את התושבים שם בניו זילנד, שבאיזשהו מקום דווקא, אתה יודע מה, מסכימים, זורמים, תומכים. הנה. Yeah, I think that's a good thing. Everyone has to adapt at some stage, so if it's for the better. We need to see more of those around here, close to shore, so yeah, great idea. We want dolphins for the future, and what we're doing at the moment is not working, so we need to change it. And if that's what the science says the change needs to be, then we're quite happy to change our behavior. אז פה אני רוצה לחזור אמרתי בפתיח שאינטואיטיבית אתה אומר, הדולפין מאוד הוא מאוד מתקשר איתנו, אנחנו שוחים דולפינים אפילו בעניין טיפולי, נכון? אז איך זה פתאום פוגע בהם, או האם אנחנו פוגעים בהם כשאנחנו שוחים איתם? צריך להבין, בהיבט הזה זה מפרץ שהוא טבעי, והדולפינים נמצאים באזור שהוא יחסית קטן, הוא לא מאוד גדול, וברגע יש אינטנסיביות כזאת של תיירות, ושאנשים נמצאים איתם כל הזמן, זה גורם לדולפינים להתנהל בצורה אחרת, הם פחות אוכלים, הם פחות יוצרים אינטראקציה חברתית ביניהם, כי יש את האנשים שנמצאים במים, יש את הכלי שייט שנמצאים מסביבם. הדבר הזה מייצר הפרעה, והפרעה דרמטית. ואת זה רואים בצורה מאוד מאוד יפה, בעקבות המחקר ארוך השנים שעשו שם, ולכן החליטו שדי, חייבים לעצור את זה. וכמו שאתה רואה, גם הציבור שם מבין שמשהו פה לא בסדר, חייבים איכשהו לתקן את המעוות, ויאמר לזכות הציבור ומקבלי החלטות שהם הולכים יד ביד, והחליטו באמת לייצר איזשהו זונינג זה נקרא, איזשהו מרחבים שבכל מרחב מותר לעשות דבר מסוים. יש מרחב שהוא לגמרי סגור לדולפינים, מפלט, יש מרחב מסוים שכן ספינות תיירות יכולות להגיע לשם עד 400 מטר. מ-400 מטר הם צריכים להוריד למהירות מינימלית ואסור להתקרב בצורה יזומה אל הדולפינים, וככה לייצר מרחב שהוא גם שקט, גם מאשר מפלט לדולפינים לעשות את מה שהם צריכים לעשות ולהמשיך להתקיים. ובצד השני, לאפשר לציבור, לאדם, שהוא חלק מהמערכת הזו בסוף, וגם מתפרנס ממנה, עדיין את האפשרות להתפרנס. בוא ניכנס לראשו של הדולפין. הוא באמת יודע לתקשר איתנו, הוא מרוויח מהקשר שלנו, הוא שמח לחברה שלנו, מעבר להשפעות ארוכות הטווח, במנותק מזה, באינטראקציה הזאת, שאנחנו רואים בה משהו חיובי, גם הוא רואה? תשמע, זו שאלת השאלות. להיכנס לראש של דולפין קשה. כשאני נמצא בהם הדולפינים, ואני מסתכל עליהם, אני רואה הרבה פעמים עניין. זאת אומרת, אנחנו בהחלט מייצרים אצלם עניין. זה בעלי חיים מאוד אינטליגנטים, מאוד סקרנים. הם באים, הם מתעניינים, אנשים יורדים למים, יש תגובה לדבר הזה. זאת אומרת, זה לא שהם אדישים לזה. עובדתית, מה שרואים פה, שהתגובה הזאת, שאולי באמת תגובה של סקרנות, מפירה את האיזון שלהם,
ומשנה את ההתנהגות, וזה פוגע בסוף בהם וגם בנו. ומצאו פתרון, גם וגם. גם לשמור עליהם וגם לשמור על איזשהו, בכל זאת, קשר איתם. אז בפעם הבאה שאתם בניו זילנד, אחרי הקורונה, תדעו ששם הדולפינים כרגע אי אפשר לשחות. גם בישראל יש לנו דולפינים כאלה. דוקטור אביעד שני, תודה רבה. זהו, עד כאן העולם היום לערב זה. אנחנו נהיה כאן, כמובן, גם אחר 6:30 כרגיל.